ואחרי שטיפלנו בעצמנו, הגיע הזמן לטפל בבית שלנו, גם יפים בחוץ. ובמיוחד לקראת חג הפסח, אז הנה ירון אבירם, שהוא סמנכ"ל מכירות ארצי בשמורת הזורע. שלום לכם. אז אני באתי כולי יפה ככה, כולי מלאה שומנים בפנים, ואיך אתה דואג גם שהבית שלי יראה יפה כמובן. לא, גם זה לא רק זה, כי עכשיו עוד מעט פסח, האביב, כל ההרגשה הזאת שלה לצבוע את הבית, והכל נקי, והריח הטוב. בואו נדבר על זה. האביב באמת עומד בפתח, והוא מביא איתו פריחה, לבלוב, ירוק. לא פריחה של העיקר. לא פריחה של העיקר. מים כחולים, הרגשה של התחדשות. והרגשה של התחדשות היא גם עוברת אלינו, גם אנחנו רוצים להתחדש. ואנחנו יודעים שיש מי שמנקים את הבית, מכינים אותו, יש מי שצובעים, ויש מי שאומרים, בוא נתחדש לערב חג עם פינת אוכל, מערכת ישיבה. אוקיי, בסדר, 100%, אבל מה עושים למחרת בבוקר? אז קיבלנו החלטה. זהו, לאן הולכים? נגר, חנויות קטנות, חנויות גדולות. בעייתי. אז בענף שלנו יש חנויות פרטיות, יש רשתות קטנות, ויש מותגים כמו שומרת הזורע, שהוותק של השנים, הניסיון, האיכות של המוצרים, הצעת הערך שנותנים, המגוון של המוצרים. הנה, אנחנו רואים סלונים יפהפיים. וואו, חבל על הזמן. וואו, תבואו לפינות אוכל, אני בדיוק תקוע שמה. כן. פינות אוכל, אוקיי. חברי שינה, מערכות ישיבה. וואו. מאפשרים לנו להבין שאנחנו מגיעים למקום שבו אנחנו נקבל באמת הצעת ערך, אבל יש את השלב השני. שהוא? אוקיי, בסדר, יצאנו לדרך, הגענו. עברנו את סף הדלת של החנות, נכנסנו, ומה עכשיו? הרי בדרך כלל אני שומע, שלום, אנחנו מחפשים סלון. זהו. שלום, אנחנו מחפשים פינת. כללי ביותר. וזהו. כאן מוטלת כבר אחריות כבדה על האנשי ונשות ונציגי המחירות, להפגין את הידע שלהם, את המקצועיות. כן, לברר איתור צרכים, להתאים, להבין לגבי עמידות בחלל המגורים. אז אני יכול לספר לך שאשתי כאילו העבירה אותי איזה סוג של דבר, פשוט החליטה לקנות איזה פינת אוכל שלא קשור לממדים של הבית. יכולנו לעשות עוד חדר לילדה, בוא נגיד. או לחתוך את זה לשניים. לכן, מה אפשר לעשות עם זה? אני לא יודע. לכן אני אומר כך, שני טיפים. כשמגיעים, אז לדעת, אם לא במדויק, לפחות לקחת מידות כדי לדעת, אוקיי, מה אנחנו מחפשים, מה אנחנו רוצים, איזה גדלים. או גם את הגודל של הבית שלך. והדבר השני שאני אומר אותו, שזה אף אחד לא נותן את הדעת. אנחנו גרים בתוך חלל המגורים. אוקיי, ומה עם הכניסה שלנו לבית? גם את זה צריך לדעת, כי אחר כך לפעמים יש אי נעימויות. אני נשבעת לך שחוויתי את זה. חווית את זה. אנחנו הוצאנו את הספה דרך החלון של הסלון עם מנוף. יפה. באמת. כן. לכן אני אומר, אלה שני טיפים מאוד חשובים. למה? כדי גם לחסוך לקונה זמן. אם הוא נכנס ומבין בסוף מה הוא רוצה, אבל הוא לא יודע את המידות, אז זה מצריך עכשיו שוב ללכת למדוד, לחזור חזרה. למה? תבוא מוכן. ואם הוא לא נותן אינפורמציה נכונה לגבי הכניסה לתוך המגורים שלו, גם זה בעייתי. גם זה בעייתי, כי אחר כך זה גורם לנעימויות. עכשיו, מה עם העניין הכלכלי? אתה אומר, חברה גדולה, ואתה יודע שאתה צריך להיכנס אוטומטית עם כאילו עם הרבה כסף בכיס. אנחנו עובדים בטלוויזיה, אין לנו כסף. אין לכם כסף, אז אני אתן לכם תשובה בעניין. אנחנו בהחלט מתאימים לכל חתך גילאים ובעלי הכנסה עם גדולה ועם הכנסה נמוכה. לכל אחד יש לנו את מגוון המוצרים שיתאים גם לכיס. לא רק לנראות, אלא גם מאפשר התאמה להוצאה הכספית. אוקיי? זאת אומרת, ככה, אני אסכם את העניין, אנחנו צריכים למדוד מעבר למקום בסלון, גם אם הרהיטים יכולים להיכנס לבית. ועוד דבר אחד מאוד חשוב שאנחנו צריכים לדעת, זה מה המצב הכלכלי שלנו. שלא נבוא, ניקח איזה ספת אור. כמה שיותר אינפורמציה לסוכן מחירות, ומשם כבר הוא ייקח את זה. בסופו של דבר צריך להגיע למצב שהקונה יוצא, הוא מבין מספר דברים. אחד, א', קניתי, ב', קניתי טוב, ג', אני מרגיש שאני בתוך בית טוב, במשפחה טובה, ואני מקבל את מלוא התמורה למה ש... הדבר הכי חשוב שהקיץ מגיע, זה בכלל אושר עילאי. תודה רבה, ירון. תודה רבה לירון.